בעקבות השתלטות חיילי הקומנדו של יוון על ספינות המשט לעזה ביום שישי האחרון, יצאו פעילי שלום ישראלים להפגין מול שגרירות יוון בקריאה תנו לספינות לעבור. No justice, no peace. Shame on you, Greece. No justice, no peace. Shame on you, Greece. באנו לכאן כדי להביע מחאה על העובדה שממשלת יוון עצרה את הספינות של המשט לעזה. בעצם התכופפות בפני ממשלת ישראל שהרחיבה את אכיפת המצור על עזה אל כל הים התיכון מסתבר. אני חושבת שמחובתה של יוון להפעיל לחץ דיפלומטי על ממשלת ישראל כדי שהיא תסיים את המצור על עזה. אני חושב שכדאי מאוד ש... ממשלת יוון תרגיש שיש לחץ בינלאומי נגדי. אני יודע שיש בהרבה מאוד מדינות בעולם היום, ברגע זה, הפגנות מול שגרירויות של יוון, וזה חשוב שגם כאן בישראל תהיה הפגנה, לפחות הפגנה קטנה. המשט זה לא עניין שלהם, ומה שיש בעזה זה גם לא עניין שלהם. עזה היום היא מאוד פורחת, יש שם בתי מלון, יש בתי קפה, לא חסר להם כלום. דייגים בעזה עדיין לא יכולים לדוג, התושבים בעזה עדיין לא יכולים ללכת ללמוד, עדיין לא יכולים ללכת לבקר משפחה בגדה השמאלית, ועדיין לא זוכים לטיפול רפואי עולם, וזה בלי בכלל לדבר על כל החומרים שאסור להכניס עדיין לרצועה, ושמעבר רפיח לא מספק אותם ולא מאפשר את הכנסתם. העובדה שמצרים החלה קצת פחות להתחמק מהאחריות שלה למצב שם, לא מסירה בשום צורה את האחריות מישראל. למה לתת להם במה? למה לא? למה לא? כי הם חולרות. למה חולרות? רוצה להיות מדינה דמוקרטית, לא? משמיעים את כל הקולות. לזה אתה קורא דמוקרטיה? אז אוי לדמוקרטיה שלנו. הבוגדים לעזה! הבוגדים לעזה! הבוגדים לעזה! הופתענו לגלות כי אנשי הימין שבאו להפגין נגד הפגנת השמאל היו מאוד מאורגנים וחיכו למפגיני השמאל עוד בטרם החל ההפגנה. אני על ההפגנה ידעתי מקצין משטרה בדימוס שהוא קיבל דיווח. אנחנו קיבלנו אישור מהמשטרה להגיע, ביקשנו אישור וקיבלנו כדי להגיע לפה ולהפגין נגדם. הפגנות רבות צפויות להתרחש לקראת ההכרזה הצפויה באום על מדינה פלסטינית. חשוב לראות לצד מי נמצאים כוחות המשטרה. בעוד המפגינים שיזמו את ההפגנה עמדו במשך ההפגנה על המדרכה, פעילי הימין נעמדו על הכביש, חסמו את הצומת והתנועה, טיפסו על רכבים שהיו באזור, וכל זאת בחסות המשטרה ובאין מפריע. בדרך כלל זה נגמר במעצר של מפגיני השמאל. הפעם, אולי בגלל מסגם של השוטרים שהיו במקום, איש לא נעצר.